אחרי זה המשמעות היא משפטית, תבינו. זה שאתם מתכוונים למשהו אחד זה בסדר, אבל יש משמעות משפטית למה שנקבע. אין, זה לא נמצא כאן, שרון. אבל המשמעות, מה שהלשכה המשפטית מנסה להגיד, זה שכל המשמעות המשפטית של זה אחר כך מגיעה בצווים ובתקנות. כן, אבל תסתכלי, המשמעות המשפטית עליה יש... אין פה חצי מילה שמדברת על זה, שמה שכתוב בנוהל הוא הנחיות לרופאים. אני מקריאה לך את זה. מחלים, לא, זה הנחיות לציבור בכלל. זה מי שקיבל ממשרד הבריאות אישור החלמה תקף, לרבות מי שקיבל תעודת מחוסן תקפה, עכשיו החדש שניתנו מיום כ"ז בתשרי, השלושה באוקטובר 21, וטרם חלף המועד המצוין בהם. לעניין זה, אישור החלמה תקף, אישור שניתן, שלא על סמך מידע כוזב שמסר המטופל, אישור כאמור יינתן לפי הוראות המנהל שמפורסמות באתר משרד הבריאות. מה? זה יהיה המחייב, זה יהיה הדבר המחייב כאן. אבל שנייה. זאת בעצם תקנה מאוד פרו התחיקתי. מי בסוף נותן אישור על חיסון והאישור על החלמה? מי שנותן את זה זה המערכת הרפואית. אוקיי. אז ההוראות שלנו, הוראות מנהל, אומרות לאופה, כשיש לך חולה קורונה, מתי אתה מגדיר אותו כמחלים, שהוא לא נדרש יותר, הוא יכול לצאת להשתחרר מהבידוד שלו עקב היותו חולה. אחרי 10 ימים, אם אין לו סימפטומים בשלושה ימים האחרונים, אם זה מישהו מדוכא חיסון, צריך להיות 20 יום. יש המון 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 פירוט שם. שהוא פירוט, הוא כמובן לא הוראות שנותנים אותם, שכתוב בכותרת, זה הוראות רק לרופאים. לא, כל הציבור יכול לקרוא את זה, אנחנו זה לא מנסים להסתיר משהו. רק בסוף זה הוראות שאומרות לרופאים, איך אתה מגדיר בן אדם כרגע שהוא מחלים ומחוסן? לא, דוקטור אלרועי פרייס, דוקטור אלרועי פרייס, זה לא הוראות לרופאים, זה הוראות לכולנו, מבחינת המשפט. אם מחר בבוקר זה עובר, אז אני מחויב לדבר הזה. זה הוראה לרופא היה? אבל מי נותן בסוף, מי...